יאלי, מה נתת לבארי? מוצץ? איפה שמת לו את המוצץ? בפה, והוא רצה את המוצץ? כן? I think Berry wants a kiss and a hug. בארי רוצה נשיקה? וחיבוק? הוא לא רוצה את המוצץ? טוב. No, he wants. הנה נשיקה. והנה חיבוק. יאללה לגן! נכון. מיני כזה, אתה יודע. חיתול? לא, נלך לגן בלי חיתול. למה יתוש? שזה יתוש comes and bites us. למה? תיזהר על בארי. יאלי, תיזהר על הבארי. תיזהר. פעם הייתי קופצת לגובה.